כתוב בפסוק בנביא, ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. מה זה הפסוק הזה? מה זה ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל? אומר המגיד מדובנה, היום, בוא נגיד, נמשיל את זה להיום. אתה מגיע למלון מאוד מאוד מכובד. נכון? אתה עולה עם הרכב, ואז אתה פותח את זה, אתה אומר לו, פה אפשר להיכנס, פה, הוא אומר לך, כן, אבל החייל למטה, אני אעזור לך עם התיקים, תפתח את הבגש, אני אצליח את התיקים. נכון? זה נקרא בלבוי, אם אני לא טועה. זה שם לוקח, סוחף את התיקים למקום שאתה הולך לקבל את החדר. באלת יש הרבה כאלה, בקיצור. בקיצור, אתה מכנה את הרכב, אתה אומר לו, תוריד איתה בבגש, יש את ה... זה תוציא את התיקים, ואני אגיע לחדר. אתה מגיע לחדר, הוא בא לך עם התיק, שם לך את התיק, תהנה להתראות הולך. ככה זה הולך. היה אחד כזה, אומר המגיד מדובנה. עלה, בא לשים את ה... לרדת מהרכב, אומר לו, לא, פה חנה לה, פה חנה למטה, אבל את התיקים אני אקח. אומר לו, טוב, זה בבגש. הוא מוציא את התיקים, זה נוסע לחנייה, עולה לקבל את החדר, צ'ק אין, נכנס, מגיע לחדר, פתאום הוא רואה בן אדם, אחרי שהוא נכנס לחדר, מקיש לו בדלת, הוא פותח את הדלת, הוא רק בן אדם, אבל מזיע ומתנשא. הבאתי לך את התיקים. אומר לו הבן אדם בפנים, בלי לראות את התיקים. אומר לו, התיקים שהבאת לא תיקים שלי, נשמה. אומר לו, מאיפה אתה יודע? אומר לו, אני אומר לך שהתיקים שהבאת לא שלי. אומר לו, איך אתה יודע? אומר לו, אם אתה מזיע ואתה מתנשף, זה לא התיקים שלי, אני הבאתי תיק קטן. איזה לואי ויטון עם כמה דולרים, זה מה שהבאתי. כנראה אתה סחפת תיק יותר מדי גדול, זה לא תיק שלי. אומר בורא עולם לעם ישראל, אם אתה מרגיש בשבת, תנו שהשבת תצא. אם אתה מרגיש נמאס לי לשמור תחת משפחה, אין לי כוח לקום להתפלל בבוקר, לשים תפילין, זה כבד לי. לא, ולא אותי קראת יעקב. אתה יודע למה לא קראת? אתה לא מכיר אותי עדיין. אתה יודע למה? כי יגעת בישראל. אם זה כבד עליך, זה לא אני. אצלי הכל כיף. הכל אורות.